אם אתם מפחדים ליפול אחורה בסקואט החופשי עם המוץ, ואתם מפחדים ליפול אחורה, זה אחלה של תרגיל בשביל ללמד אתכם לא לפחד ליפול אחורה. מה המצב אנשים? היום אנחנו נדבר על ה-CC סקואט, ולמה לפי דעתי ולפי הדעה שלי צריך לבצע אותו בשביל ללמוד לעשות סקואטים כמו שצריך, אוקיי? אני עכשיו אראה לכם מה זה ה-CC סקואט, מה זה המכונה הזאת, לפני שאני אפול פה על הראש, אוקיי? שם את הרגליים פה, גב ישר, יורד למטה. מה שרגע עשיתי זה היה סקואטים, עשיתי סקואט, לפי דעתי, נועד בשביל ללמוד סקואטים כמו שצריך, וזה גם אם אתם מפחדים ליפול אחורה בסקואט החופשי עם המוט, ואתם מפחדים ליפול אחורה, זה אחלה של תרגיל בשביל ללמד אתכם לא לפחד ליפול אחורה, כי יש לכם פה את כל הצמוחה של הגוף, והרגליים שלכם הם בתוך המכונה הזאת כבולות, אז אתם לא תיפלו אחורה מן הסתם, אז זה אחלה של דרך ללמוד סקואטים חופשי, בלי לפחד ליפול אחורה לפי דעתי. אז מישהו שמפחד ליפול אחורה הוא יכול לעשות פה ב-CC סקואט אם יש לו בחדר כושר את המכשיר הזה, וגם אם אין לו יש הרבה דרכים לאלתר את ה-CC סקואט, כמו שאתם יכולים להסתכל ביוטיוב יש מלא דרכים לאלתר, אוקיי? אז לפי הדעה שלי זה כן מכשיר טוב למי שרוצה ללמוד לעשות סקואטים והוא מפחד ליפול אחורה, זה אחלה של אלטרנטיבה ואני מקווה שתיישמו אותה באימונים שלכם, ולאחר מכן כן לא להסתמך על זה אלא לעבור תמיד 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 לסקואטים חופשי, תמיד, כל עוד אין לכם בעיות, תמיד הסקואטים החופשי, אבל לפעמים זה טוב להתאמן פה, אם אתם חוזרים לפה לאחורה. אז בנימה הזאת, שיהיה לכם אחלה של יום, תנו בראש באימונים, תתמידו בתזונה ותגידו תוצאות.